אם אתם חושבים שזה צחוק, המלחמה הזאת ומה שהקדוש ברוך הוא כועס עלינו, אתם טועים, הוא כועס וצריך לחזור בתשובה. ותשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. אם עדיין מתים חיילים, אנחנו לא מתעוררים, זה אנחנו אשמים. אם עדיין חיילים מאבדים גפיים ועיניים, אנחנו אשמים, זה אנחנו. כי אם היינו חוזרים בתשובה זה היה מפסיק. אבל אתה רואה שעוד מתים ועוד מתים, וזה כואב, וכואב לראות חיילים בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים. כואב ללכת לנחם משפחות של אבלים, כואב ללכת להר הרצל ולראות את הלוויות שעה אחרי שעה, כואב. מה אתה מבין? שאין לך אפילו על מי לסמוך, אלה שמקבלים החלטות. אתה רואה שזו מדינה מאוד משונה מכל מדינות העולם. אתה רואה הולך פה אכבר פדיחות. אתה רואה שהשם נכנס בתוך הפנים הידיים שלו, בתוך מנהל את הכל, להגיד לך תחזור בתשובה, הם לא יועילו לך, הם לא יושיעו אותך, הם לא יגנו עליך, תחזור בתשובה. ואין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. ואם אתה לא תבין את זה, אני השמטתי לך את הקרקע מכל הכיוונים. בונה, הורדתי לכם את הקרקע מכל הכיוונים, אתם לא מבינים שאתם עומדים באוויר? אם אני לא מחזיק אתכם כמו בובות מריונטה מלמעלה, אתם נופלים לתהום עמוקה מאוד. יש להם מטרה מובהקת, מוצערת, להשמיד את מדינת ישראל. ואז יבוא המלחמה, זה מה שעתיד לקרות. אני צופה לכם, בדיוק אומר לכם מה שכתוב בספרים. לא נביא, לא רוח הקודש, לא התגלה על אליהו. אומר לכם מה כתוב בדברי רבותינו. ככה זה עתיד לקרות. היום הסברתי לכם את הצפי למה שעתיד לקרות. והמלחמה קשה. וחז"ל מתארים אותה באופן ציורי ביותר. נביא יחזקאל, תפתחו בבית, פרק ל"ז ל"ח, נביא זכריה, פרק י"ג י"ד, תפתחו את הרד"ק, תפתחו רבי דוד קמחי שם, את המלבים, את המצודת דוד, תעשו לעצמכם סדר לפחות על 4 הפרקים האלה, תראו מה הולך להיות, זה נבואות של המקרא, של הנביאים, עוד מימי בית ראשון שצפו את העתיד, מה עתיד להיות באחרית הימים. תפתחו את הזוהר, רווי עד 0 מקום בנבואות על מה שעתיד לקרות. מי שיהיה 100% עם השם, יעשה תורה גמילות חסדים, אין לו מה לדאוג, לא צריך להיכנס לפניקות, צריך לנקות את חלקת אלוקים הקטנה שלו, ייפול מצדך 1000 ורבבה מימינך אליך לא ייגש. אני שומר עליך, אם השם לא ישמור ירשב שקד שומר, הוא הבאדיגארד שלך. אבל אם אתה תחליט שאתה רוצה ללכת לצד השני, לבעל הוא האלוהים, אז לכו אחריו, אבל אתה תראה איזה סוף מר עתיד להיות לכל יושבי תבל. עכשיו מי שרחום וחנון וחומל על עצמו וגומל נפשו איש חסד, ישמור על עצמו ועל המשפחה שלו. בתורה, בגמילות חסדים, בעבודת השם, בדקדוק המצוות, בצניעות, בלשון הרע. אבל לא רוצים לחזור בתשובה. לא רוצים לחזור בתשובה. והלכתי עמכם בחמת קרי והסרתי אתכם 7 על חטאותיכם. מה שראיתם זה רק היה אחד. צד אחד. אני אביא עליכם פי 7 יותר מכות אם אתם לא תחזרו בתשובה. במילים אקטואליות של ימינו, אני אביא עליכם את חיזבאללה, את איראן, את רוסיה, את סין, את כולם אני אביא עליכם. המדינות בעד הפרו-ישראליות, גם הן עתידות להיות פרו-פלסטיניות. ואז כולם במועצה אחת, במעצמה אחת, כולם יבואו עלינו. וזה גוג ומגוג עם תרי ה-70. אז אם עכשיו אתה חכם, עכשיו זה הזמן לחזור בתשובה. עכשיו זה הזמן להיות ירא שמיים. עכשיו זה הזמן להסתכל למעלה לשמיים, להגיד אבינו מלכנו איננו מלך אלא אתה. תגאל אותנו ברחמים, לא רוצים דינים ברחמים. והקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, מי שמרחם על עצמו ירחמו עליו מהשמיים, אבל מי שהוא אכזרי על עצמו ולא אכפת לו וממשיך לעשות עבירות וממשיך לזרוע זרעי שנאה בעם שגם ככה העם מפורק, אל תבואו בטענות אחר כך.